חיכיתי לקיץ. כתבה ריקי זקן. חיכיתי לקיץ שיפשו עלי השלכת ואקפוץ מעליהם. חיכיתי לקיץ, לימים צהובים, לימים ארוכים. חיכיתי לקיץ שינקה את השמיים מן הגשמים ויביא ציפורים ממקומות רחוקים. שיביא לחנים חדשים ויוציא מן הבית את כל הליצנים. חיכיתי לקיץ שיצאו ילדים לגינה בדילוגים. ואמצא פרצופים מוכרים וחברים אחרים. חיכיתי לקיץ החם, לשכב בחוף הים. חיכיתי להגיע לשם, רציתי כבר לטבול בים. אשר בחורף בגלים עלה, אשר הגשם מילה, חיכיתי לקיץ הנפלא.